מה שאני רואה מולי זה, זה המון סיעות יחיד, מקסימום סיעות של שני אנשים. אתם כאילו הגוש הליברלי, ומולכם עומד לעמוד גוש לא ליברלי. ואני רואה בפני עיניי שידור חוזר של מה שקרה בבחירות הארציות, ואני קצת תוהה מה זה אומר ליום אחרי בחירות. אני שמחה לשבת פה בתור אחת הסיעות היחידות שהצליחו להתאחד. אנחנו מדברים על יש עתיד, צעירי חיפה ומרץ, אנחנו רצים ביחד. אז באמת הקשבנו לציבור, שמענו שיש צורך באחדות ופעלנו לפי זה. חשוב לי להגיד את זה. אני אגיד בפורום הזה דברים שנאמרו גם בשיחות אחד על אחד עם חלק מהאנשים פה. כולנו נהיה פה ביחד ב1 בנובמבר. אם יש משהו שהסקתי מהפאנל הזה, זה שבסוף יש לנו מטרה משותפת. אנחנו צריכים לעבוד ביחד. חשוב שלא יהיה בינינו דם רע. אני מקווה שהמסר הזה יחלחל לכולם. זהו, תודה.